נחמה יקירתי, בבקשה, נחמה דבר. טוב, אני קודם כל רוצה לבקש שתפסיקו רגע לאכול ותקשיבו, כי תשאו לי. לא, אני עושה איזה צ'יק-צ'ק, זה קצר. חברים יקרים, כל מה ששמענו הערב אלו דברים קשים שהדעת אינה סובלת. מעשים שלמרות שיש להם גיבוי חוקי, נמצאים תחת ההגדרה של פשעים נגד האנושות, לפחות לפי מיטב הבנתי. לא ארחיב בדברי בנושא זה, וזאת מאחר שכל מי שהגיע הלום כבר מכיר, חלקכם אף חוו זאת על בשרה. מה שמטריד אותי ביותר כרגע, זה לא מה שכולנו יודעים, ממש לא. מה שמטריד אותי כרגע, אלו הדברים העלומים שלא מדברים עליהם. הנושא הזה שכל מה שסיפרתי לו עליו, הגיב או בדהייה או שלילה מיידית של הנושא, או בבקשה שאגדל לדבר על כך, מאחר בנושא זה הוא נמצא מעל יכולת הסיבולת הרגשית שלהם. אנשים פשוט לא מסוגלים לשמוע את מה שאני הולכת לומר. לפני כחצי שנה הבנתי שאחד הנושאים הכי חסויים במדינת ישראל הוא מספר הילדים המוצאים מהבית. עורכי דין, תקשורת וחברי כנסת שניסו לדלות מידע נתקלו במבוי סתום וחתום. עובדה כמו הזו העלתה את הפחד הכי עמוק בתוכי. הרי בימינו אלו, בלחיצת כפתור אחת, כל בעל עסק יודע מה המצאי שלו. הכיצד ייתכן שהרווחה אינה מסוגלת לדווח מספר מדויק של הילדים שהוצאו מביתם, אלא אם יש למישהו אינטרס להסתיר את האינפורמציה הזו? עובדה זו העלתה את חשדי שמשהו רע מאוד קורה מעבר למה שאנו יודעים על פשעי הרווחה. אך כששיתפתי את חברי הפעילים בחשד הנורא, הם פסלו זאת על הסף. אפילו לי נשמע הדבר כטירוף. אך הפחד והחשש שמשהו נורא ועלום קורה לחלק מהילדים החטופים לא הרפא ממני והמשיך לקנן בתוכי פנימה. והנה חברים יקרים, התגלתה עוד עובדה מפחידה. קיימים ילדים חטופים שבאחד השלבים של החטיפה אינם נלקחים למוסדות ארגון טראומטיים, גם לא למוסדות המופרטים שבהם כידוע לכולנו ילדים עוברים התעללויות שונות, אף לא לאומנה או אימוץ, כמו שפורסם לא אחת גם בתקשורת, הילדים שחוו שם חוויות קשות כולל אינוס. החלק הזה של הילדים שאינם מגיעים למקומות הידועים לציבור מועבר למתקנים אפלים של השב"כ. כל פעמוני ההזעקה ידעו במוחים, מדוע ילדים שנלקחו מהורים והמטעות שווא מגיעים למתקני השב"כ? איזה ערך מוסף יש לשב"כ בחטיפות ילדים? מה עושים שם לילדים? את זה אני משאירה לדמיון שלכם. הדמיון שלי אומר שהילדים האלה נלקחים למטרות מחקר, חיות מעבדה. הדמיון שלי אומר שדברים רעים ואפלים קורים שם. אני לא ישנה בלילה בגלל זה, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אותי זה מטריד הרבה יותר ממה שכולנו יודעים. אז תודה לכולכם שהגעתם, ואני רוצה להודות להזדמנות גם לדניאלה, שיושבת כבר 80 יום מול בית ראש הממשלה, וראש הממשלה אפילו לא שם מבט לכיוון שלה. תודה רבה לכם.